שלום כולם, כאן הוא מזרי. והסרטון הזה זה יהיה סרטון אתגר. אני אתן לכם אתגר, אולי זה יהיה קבוע, אם זה יצליח הפעם. האתגר הזה מאוד פשוט. אתם מתחילים עם חץ וקשת ומיינקארט. אתם צריכים להיכנס למיינקארט, לחוץ על הכפתור, ואתם מתקיים בתוך הוורקבנץ'. עכשיו, החוקים אסור לשבור בלוקים, וזהו. חוץ מזה אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, זה הכלים שלכם. מטרה שלכם להשתחרר. עכשיו, אי אפשר לעשות מכה שימני בגלל הוורקבנצ'ים, אז יש בו בלוקים. מה תעשו? אתם יכולים לרשום בתגובות פתרון רק אחרי יומיים. אני מבקש, זה ירוס לאחרים. אם יש לכם בכל זאת פתרון ואתם רוצים לומר אותו, אתם יכולים לשלוח לי באותה פרטית. בהצלחה לכולם, כאן הוא מזרי, תודה שצפיתם.